סוף שבוע מאוד לא רגוע עבר על גזרת הדרום. הסרטון הזה מתעד את רגע הפיצוץ של מטען שהונח אמש סמוך לגדר המערכת בדרום רצועת עזה, במטרה לפגוע בכוחות הפועלים באזור. הכוחות זיהו את הנחת המטען והבוקר הוא התפוצץ במהלך נטרולו. למרבה המזל לא היו נפגעים לכוחותינו. צה"ל וכוחות הביטחון פועלים סביב השעון כדי להגן על מדינת ישראל, להגן על אזרחי ישראל ולהגן על גבולות ישראל. בצהל הוחלט מיד להגיב, וטנק תקף עמדת תצפית בדרום רצועת עזה, שני מחבלים חוסלו. גורם צבאי אומר הבוקר כי עמדת התצפית שהותקפה צופה על הנקודה בה הונח והתפוצץ המטען. מדינת ישראל בחרה בעימות מול החמאס ברצועת עזה להתבצר בהגנה על גבולותיה, ובכך בעצם אנחנו מנציחים את המציאות בה החמאס יוזם, ואנחנו מגיבים בלי להיגרר למלחמה. ואלו כבר תמונות של חדירת מחבלים מיום שבת בבוקר. בפעם השנייה בתוך שבוע המחבלים חותכים את הגדר ונכנסים לשטח ישראל. המחבלים מקימים אוהל מחאה שעליו כתוב צעדת השיבה חוזרים לאדמות פלסטין. בצהל אומרים כי כוח צהל הגיע במהרה למקום האירוע וביצע ירי לעבר המחבלים שנמלטו לשטח הרצועה. בלילה מטוסי חיל האוויר תקפו יעדי טרור במתחם צבאי של ארגון הטרור חמאס בדרום רצועת עזה. לא נסבול תקיפות נגדנו ברצועת עזה. חיל האוויר תקף אמש מטרות טרור בעומק הרצועה, והיום לאחר שכוחותינו נטרלו מטען חבלה על הגדר, שוב הם פעלו נגד מטרות חמאס בקו המגע. גם בסוף השבוע הזה הגיעו אלפים להפגנות אלימות בגבול העוטף. על פי צהל כ-5,000 פורעים לקחו חלק בהפגנות, הם השליחו מטעני צינור ורסס לעבר כוחות צהל, ניסו לחבל בתשתיות הביטחוניות, הבעירו צמיגים ויידו אבנים לעבר הגדר והכוחות. כתבנו הצבאי נועם אמיר, לפני שעה קלה חשד לחטיפת נשק מחייל. כן, אכן, צומת קמה בדרום, כרגע לפחות ממה שאנחנו מבינים על פי המשטרה, חייל שמגיש תלונה שרעול פנים חטף ממנו את הנשק שם בצומת בית קמה. מחסומים שם פרוסים לאורך כל הצירים, ויש כבר תלונות של נהגים רבים על עומסי תנועה כבדים. וצריך להגיד בהקשר הזה, דנה, כל האפשרויות נבדקות, גם אם מדובר על חטיפת נשק על רקע לאומני, גם אם מדובר על חטיפת נשק על רקע פלילי, ואפשרות נוספת, בחלק מהמקרים הקודמים שאנחנו מכירים בעבר על חיילים שהתלוננו שחטפו להם את הנשק, התברר בסופו של דבר שהם מוכרים, ואז הם מתלוננים, ובחקירה הם נשברים ומספרים, המשטרה בודקת כרגע את כל הכיוונים. תודה נועם, תמשיך ותעדכן. פרשננו ארז וינר, דיברנו על כל הנעשה בגדר הגבול בעזה. אנחנו רואים שעדיין, למרות ההרתעה של צהל, עדיין בכל יום כמעט ניסיונות פיגוע. חמאס הצהיר והודיע, כרגע תאריך היעד הבא הוא יום הנקסה, אז יש לנו עוד כשבועיים של המשך המומות על לבל כזה או אחר, אבל בסך הכל הכללי, גם אנחנו מסתכלים על אירועי סוף השבוע והכתבה שראינו, לא מצליחים להתרומם, לא מבחינת הכמות, לא מבחינת איכות ההפקה וגם לא מבחינת התוצאה. והמשוואה הזאת שצהל ייצר, וזה אולי הדבר המשמעותי, של אנחנו לא מסתפקים באימות על הגדר. זה לא נגמר עכשיו בין אותם מתפרים על הגדר לבין הכוח הצבאי שמולם, אלא יש ריבון, יש אחראי, וצהל באופן עקבי, לאחרונה אנחנו רואים כל פעם תוקף בעומק, תוקף עוד ועוד, ואם יש זיהוי נקודתי כמו האירוע האחרון שהיה משוייך לג'יהאד, אז גם תוקפים את הג'יהאד באופן ישיר ולא רק את החמאס. וככל שאנחנו נעצים את העניין הזה, יחד עם עוד פעולות שדיברנו עליהן כאן בעבר, אני חושב שהתמונה תהיה יותר טובה לטובתנו. תודה.